אוקיי, עשיתי רגע. שלום חברים, אנחנו פשוט מצטער על זה שכל פעם הסרטון נגמר, כי באפשרות שלי בזה אני יכול לצלם רק סרטונים של 10 דקות, אז אני מצטער. עכשיו אני מתתי, כמו שאתם רואים. טוב, אז אני עוזב. עתיר, בוא נלך לנדר, נראה את התוצאות. לתוצאות שלו, חכה, אני אבדוק כבר. אוקיי. קיין פייבר. לא צריך. עזוב אותך. מוברן ג'ים. שיט. הנה, אני בודק, אני הולך לבדוק כמה יש קילים. אני לא יודע, אני בעצמי מחפש. מה, אתה דפוק? נוקטאון. נו, לפני שהתחיל גיים חדש. דרגון פליירס. קיין פייבר פליירס. נראה לי... סלש... מי? רגע. אוף! רציתי לרשום לך עתיר פאק יו, אבל זה אומר לי אל תקלל. עתיר, אתה יודע מה הדבר הכי מגניב? אם תסתכל, אם עולים למעלה לבניין שמה, יש שם פרקור של קרח. בוא נעלה למעלה. תעלה במים. אתה יודע איך עולים במים? תעלה במים. חברים, זה הולך להיות פרקור קרח אדיר. זה הולך להיות ביצ'ס של עתיר. טוב, עתיר, יאללה, בוא. טוב, זה נכון, אני... איזה פיפי! לא! יש! כמעט עמדתי למות והמים הצילו אותי, נפלתי לתוך המים. איך אתה עצוב מזה, נכון? נו, עלית כבר למעלה. אז תעלה. מה, אתה דפוק? טוב, תבוא לפה עוד פעם ותעלה לבניין הכי למעלה, הכי גבוה. תעלה במים עד הסוף, עד שיש את הבניין למעלה. אוקיי, הגעתי לפה. איזה באסה שאין פה תאורה טובה, יש פה רק רדסטון טורץ'. נכון, רדסטון טורץ' זה חרא, זה לא מביא לך לראות כלום. זה טוב רק למכונות. יש פה פרקור קרח מטורף כזה, אני בחיים לא אצליח בו. נו באמת, על הראשון נפלתי. אוקיי, אני לא יודע, כי אם מסיימים את זה, אז אפשר לעלות למעלה, ואז אתה יכול לראות את הכל כזה. נראה לי אתה יכול גם לראות את האנדר דרגון, אני לא יודע, אני בחיים לא הצלחתי. הצלחתי! ביץ'. הנה, אתה רואה את הפרקור הזה? נו באמת. אוקיי. Going to jump for it! שיט. תעלה רגע עוד פעם על משהו. תעלה רגע עוד פעם על זה. בוא אל זה. תשאר עליו. אוף, אני לא יכול להפיל אותך. דמת. יש פה אחד. איך הצלחת? ביץ'. הוא מנסה לשבור בלוקים. יש לי פה ספאון פוינט. לא, אתה פשוט הולך לפה. אני פשוט הולך לפה וסתכל ואני קופץ על זה. וזהו כאילו ספאון פוינט. אני צ'יטר. השטג ברמאי. מי שלא יודע מה זה השטג, שילך ימצא לו חיים. אני מתאבד! אללה יזבר. טוב, אני עושה ריספון.
ואני יוצא מהמקום הקקה הזה. סלש האב. אוקיי. יו! מיסטר TNT 33. איזה סקין חזק. עתיר, בא לך נלך לסורווייבל, סרבר של סורווייבל. איפה אתה? אני בספורן. עתיר, לא שומעים אותך טוב. יואו אלוהים! יש פה בחור, אתה יודע איך קוראים לו? אתה יודע איך קוראים לו? לגנד סקס אקס אקס. הנה זה. לגנד סקס אקס אקס. איזה? לא יודע, הוא הלך. טוב, בוא לסורווייבל. בוא לסורווייבל. אוקיי, זה? כן, בוא. TNT רן. יש פה סקין שקוראים לו TNT רן. לא, יש פה סקין שקוראים לו TNT רן. לא! מה זאת אומרת סקייבלוק? איפה סקייבלוק? אני לא יודע איפה אתה, אני מחפש אותך. מה אתה דפוק? אני עוד בזה. אני עוד בספון. Survival Creative. הנה סקייבלוק, הנה מצאתי. סקייבלוק זה טוב, זה הכי כיף. זה Survival בשמיים. יש כזאת מפה, אתה יודע, אנחנו נעשה סרבר ואנחנו יכולים זה. כי הסרבר הוא מלא, הסרבר is full. מה זה הפריסון הזה? בוא נלך לפריסון. בוא נלך לפריסון, לך לפריסון הזה. פריסון, לא יודע, חוקמות אחר הזה. נכנסת? איפה אתה? Where are you? I'm in the spawn. איפה? איך אתה עף? אתה עף? מה? איפה אתה בכלל? What the fuck? מה זה הלאגים? לאגים! למה המציאו אתכם? שיט. הנה לי! הנה! סתובב! לא יודע! לא. בוא לפה, למזרקה הזאתי. You don't have permit to enter this area. הלכתי לאיזשהו מקום שיש בו מזרקת... אתה לא יכול ללכת לשם. אתה לא יכול! אתה לא יכול! אתה לא רואה את הקו האדום, אתה דפוק. בוא למקום אחר. בוא לפה, אני חושב פה זה בסדר. הנה לפה. אוף, גם פה אי אפשר. אי אפשר. איך אנשים לקחו פה קיטים אבל? הנה, מצאתי מקום שאפשר ללכת אליו. אני אצא, רגע, אני בא. אתה רואה אותי? אתה רואה את השם שלי? הנה אני... לא. אחורה. בוא. לא יודע, כנראה יש לך בעיות עם האינטרנט. מה? What the fuck? עתיר! הנה, פשוט היה לי לג. איך הם עלו למלאך? הנה, אני מכיר את זה, הייתי פה פעם. בוא, הנה, יש פה לבר. תודה. לא, אני רציתי שתסגור. ייי! מי זה הפנצות על של מלכה? הבנתי, לאותו אזור שהלכנו עכשיו אנחנו צריכים ללכת לשם עוד פעם, ושם זה כאילו PvP.